הנושא שאני רוצה לדבר עליו זה האם אפשר אה, לשלם במדינת ישראל בין מדינה יהודית לבין מדינה דמוקרטית, כפי שהמדינה הזאת אה, מתיימרת להיות. אה, במדינת, במגילת העצמאות של מדינת ישראל המעילה דמוקרטיה, עורך דמוקרטיה לא מופיע, אבל יש שם ערכים דמוקרטיים כמו שוויון אזרחי, אבל העיקר במגילה זה ברור, אה, זה הרצון להקים בית לאומי לעם היהודי. מדינת ישראל לא הוקמה כדי שתהיה מדינה דמוקרטית, מדינת ישראל הוקמה כדי שתהיה מדינה יהודית. אבל היה ברור שמדינה הזאת לא יכולה שלא להיות מדינה שמתנהלת בצורה דמוקרטית. ולכן ההיבטים של שוויון אזרחי מופיעים במגילה. למעשה התנועה הציונית מתחילה דרכה את התנועה הדמוקרטית, עוד בזמן הרצל, וזה היה מבחינת ויכוחים, מבחינת מפלגות, מבחינת ההכרעות על פי רוב, כל ההיבטים האלו הם היבטים דמוקרטיים עוד לפני שקמה המדינה, וגם היישוב פה לפני שקמה המדינה התנהל בתוך עצמו. בצורה דמוקרטית, כך שכשמדברים על כך שבעצם מדינת ישראל באה להקים, אז דובר על בית לאומי לעם היהודי, זה נכון, אבל זה היה ברור שהוא יהיה בצורה דמוקרטית. אלא שהשאלה היא איזה דמוקרטית. ומדינת ישראל בשנים המוקדמות שלה הייתה דמוקרטיה חלקית מאוד, מה שאנחנו קוראים במחקר דמוקרטיה פורמלית. דמוקרטיה שבעיקר התנהלה בצורה של בחירות, קיומן של מפלגות, אמנם היה גם כוח בבית משפט עליון, אבל האווירה הכללית לא הפנימה בצורה מאוד עמוקה ערכים דמוקרטיים ליברליים כמו חירויות הפרט וסובלנות ופתיחות. היו היבטים שהיום לא היו עוברים בשום פנים ואופן. למשל, שב"כ שמאזין למה שמדברים חברי כנסת מסיעות אופוזיציה לצורך העניין. זה דבר שהיום במדינת ישראל הוא לא מקובל והוא לא יכול לעבור. ממשל צבאי לערביי ישראל שהיה כאן במשך 17 שנים, עד שהוא סולק סופית ב-66', היום אי אפשר היה לעשות את זה כלפי ערביי ישראל, הדברים האלה היו נתפסים כלא דמוקרטיים בעליל. כך שחלו שינויים עם הזמן, ומדינת ישראל הפכה ליותר דמוקרטית-ליברלית, במובן שהיא קבלת הרעיונות של זכויות המיעוטים, ויותר פלורליזם. וזה בא לידי ביטוי גם בחיזוק הפן האינדיבידואליסטי בחיים של האדם, מבחינה כלכלית, מבחינה תרבותית. כל חברה ליברלית היא בעיקרה החברה שמקדשת את הפן של הפרט, של האינדיבידואל, והדברים האלה התעצמו יותר ויותר במדינת ישראל עם השנים. אבל, פה אני רוצה גם להצביע על נקודות שהן בעייתיות האיום, ושוב, יש דברים שמשתנים. דמוקרטיה היא דבר דינמי. גם אם יש ערכים דמוקרטיים בסיסיים, מה שמוגדר כדמוקרטיה לא נתפס באותו זמן במקומות שונים. ומה שקרה במערב עם השנים, אם אני מסתכל מאז שהתחיל להתגלגל הרעיון הדמוקרטי בסוף המאה ה-18 ועד שהוא מתגלגל לימינו, בעיקר בחמישים השנים האחרונות, לישראל יש בעיה. יש לה בעיה לא פשוטה בלהיות גם מדינה יהודית וגם מדינה דמוקרטית, כי הנורמות המקובלות לדמוקרטיה השתנו. לדוגמה, בזמן מלחמת העולם השנייה, במאבק שהיה נאמר בין אנגליה לבין גרמניה. אז לכאורה היה ברור, אנגליה היא המדינה הדמוקרטית, וגרמניה היא משטר אנטי דמוקרטי קיצוני. אבל במונחים של היום, אנגליה לא הייתה מוגדרת מדינה דמוקרטית. כיוון שאנגליה בתוך עצמה באמת הייתה דמוקרטיה כבר, אבל לאנגליה הייתה כיסרות, ובכיסרות היא שלטה בצורה קולוניאליסטית. והיום העולם המערבי לא מוכן לקבל עוד את ההבחנה. בין מה שקורה אצלך בתוך הבית לבין מה שקורה במושבות שהם חלק ממשטר נרחב שלך ואתה לא מתכונן לעזוב אותם בכלל אלא אתה רואה, אתה המדינה הדמוקרטית רואה את עצמה בעצם מנהלת מרחב גדול מאוד של מושבות. כלומר אתה לא יכול להיות כך וכך, במושבות להיות עריץ, גם אם עריץ נאור אבל עריץ אף אחד לא בוחר באנגלים, אף אחד לא בחר בצרפתים, והם ניהלו את המושבות שלהם. בבית עברת תהליך של דמוקרטיזציה, ונהיית יותר ויותר דמוקרטי. זה לא עובד היום, וכאן לישראל יש בעיה, כי ישראל נכון לעכשיו פסה. מבחינת התפיסה הבינלאומית. זאת אומרת, המציאות של מדינת ישראל היום, זה עלה גם בנאום של אובמה, אבל לא צריך את הנאום של אובמה בשביל זה, המציאות של מדינת ישראל היום, שבה... היא שולטת בחלקים מיהודה ושומרון. ויש שם אנשים שהם לא בעלי זכויות אזרח בישראל, אבל הם גם לא חלק ממדינה עצמאית פלסטינית, והם גם לא חלק מקונפדרציה ירדנית פלסטינית. זו היום מבחינת העולם הבעיה מספר אחד בישראל כמדינה דמוקרטית כבר. זה לא רק בעיה כאילו שהעולם אף פעם לא תמך בכיבושים של ישראל מעבר לגבולות הקו הירוק, ואף גורם לא תמך אף פעם מאז מלחמת ששת הימים. זה, זה כבר הרבה מעבר להיבטים האלה, זה כבר הופך להיות בעיני רבים, בטח בקרב האליטות האינטלקטואליות באירופה ובחלק מהאליטות האינטלקטואליות בארצות הברית, זה כבר הופך להיות מובן מאליו שמדינת ישראל כמדינה יהודית בגבולות 1949, בגבולות של שביתת הנשק, זאת אומרת לפני שהתפשטה מדינת ישראל לקו, מעבר לקו הירוק, ישראל כמדינה יהודית לא מסתדר עם ישראל כמדינה דמוקרטית. והתפיסה הזאת נהיית יותר ויותר משמעותית מבחינת הנורמות של חלק, לא כל, אבל חלק משמעותי מקרב מקבלי החלטות, או לפחות בעלי, משפיעים על עמדות ציבוריות בתקשורת, בתרבות, בעולם האקדמי וכולי. שוב, דמוקרטיה זה דבר דינמי, אם יקרה מחר או עוד כמה שנים, יהיה תהליך הפוך, שבו במדינות אירופאיות... יהיה לנו אחוז מאוד גדול של איסלאם רדיקלי, ויעלו גישות בקרב הציבור באירופה, נגיד, שצריך לצמצם את זכויותיהם של מוסלמים בגלל שיש חשש למלחמת תרבות. יכול להיות שדמוקרטיה ליברלית תהיה במקום אחר. יכול להיות שהיא תהיה במקום שונה לגמרי. אבל, אבל במציאות הקיימת היום, ואני לא רואה אותה משתנה, אה, ואני לא רואה את הקצב האיום של האיסלאם באירופה כמהיר יותר, מקצב הדה-לגיטימציה לקיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. זאת אומרת, אני רואה את הדה-לגיטימציה מתפתחת בצורה הרבה יותר מהירה, והאיום על אירופה עצמה מתפתח בצורה יותר איטית. כך שנכון לרגע זה נראה שלישראל מבחינה בינלאומית יש בעיה רצינית. עכשיו השאלה היא לא רק מבחינה בינלאומית. האם באמת מדינה יהודית ומדינה דמוקרטית יש ביניהם מתח? או שיכולה להיות ביניהם השלמה? התשובה היא, קודם כל, איך מגדירים את הדמוקרטיה ואיך מגדירים את היהדות. אם אתה הולך עם דמוקרטיה למקום, נעזוב כרגע את סוגיית יהודה ושומר, ניכנס פנימה לישראל בגבולות הקו הירוק, מדינת ישראל הרגילה, כפי שאנחנו בדרך כלל חושבים עליה ונמצאים בה. <אח> הייתי אומר כך, ככל שבאמת חברה מערבית נהיית יותר ליברלית, היא נהיית יותר אינדיבידואליסטית. אם אתה מקצין ערכים אינדיבידואליסטיים, אתה מתנגש בערכים יהודיים. העולם היהודי לדורותיו לא יכול לקבל עולם אינדיבידואליסטי מוקצה. זאת אומרת, יש יחסודות אינדיבידואליים ביהדות. האדם נברא בצלם אלוהים, כל אדם נברא בצלם אלוהים. וזה פן של יכולת אינדיבידואלית שקיימת באדם. יש ערך לפרט, יש ערך לחיים שאדם בוחר, לחירות שלו, לאחריות שלו, יש ערך לתשובת הפרט. יש משקל, כל אדם, לא רק יהודי. כלומר, יש כאן היבטים אינדיבידואליים ברורים במסורת היהודית, אבל זה רק פן אחד. מהצד השני, המסורת היהודית היא מאוד קהילתית, היא מאוד קולקטיבית. היא מדגישה את המשקל של האנחנו ולא רק של האני. היא לא יכולה לקבל מצב שכל אחד יגיד, אני מסתדר ומה אכפת לי עם החלשים והנתקעים, הם לא מעניינים אותי. זו תפיסה אנטי-יהודית. על פי המקורות של התנ״ך וחז״ל והנביאים וההלכה מהרמב״ם, הלכות מתנות עניים ועד שולחן ערוך בהלכות צדקה. זה לא יכול לעבוד בצורה כזאת, כי אם אתה מקצין תפיסות אינדיבידואליסטיות, אתה אומר, אני בעל הביתה לעולם. היהדות אומרת, אתה בא כחלק מאנחנו, ויש ברית בין עם ישראל לבין אלוהים. הברית הזאת באה לידי ביטוי במתן תורה משנאה, אבל היא מתחדשת לאורך הדורות, והברית הזאת מחייבת תחושה שיש אנחנו, ויש מחויבות לאחר, ויש סולידריות חברתית. מהבחינה הזאת, הייתי אומר שהמציאות הכלכלית במדינת ישראל, כפי שהיא מתגלגלת בעשרים השנים האחרונות, שהחברה הופכת להיות יותר ויותר קפיטליסטית, והפערים הכלכליים הולכים וגוברים, וישראל היא המדינה הבולטת ביותר במערב, בהתפרקות שלה ממחויבות... לחברה כמחויבות של הציבור, של המדינה, כמסגרת פוליטית, מחייבת, בניגוד למה שמדינת ישראל הייתה בעשורים הראשונים לקיומה, שהייתה הרבה יותר סוציאל-דמוקרטית. עכשיו, אני לא נכנס לוויכוח סוציאל-דמוקרטיה, ליברליזם, אפשר ללכת לכל מיני מקומות ממקורות היהודיים, אבל התפרקות של אנחנו הציבורי מהמחויבות לפרט במידה הולכת וגוברת דרך הפרטה מוקצנת, היא על פי מיטב הבנתי, תפיסה בעייתית ביותר, אני לא אגיד אנטי-יהודית, אבל בעייתית ביותר מבחינה יהודית. כיוון שאחד היסודות הכי מרכזיים שמאפיינים את המחשבה היהודית לדורותיה, החל מהטקסטים בתנ"א, בתורה, בספר דברים, בפרשת צדקה, בפרשת השבוע שקראו וקוראים גם עכשיו, בכל הסוגיות האלו, בסוף הפרשה, באר, בחוקותיי, בפרשיות האחרונות, פרשות שמבטאות אחריות חברתית, שמיטה, יובל. אחריות לחלש, כל מיני בתים מהסוג הזה. אלה היבטים שאומרים, כפי שההלכה פירשה אותם, שיש כפייה ציבורית על היחיד כדי לתת צדקה. זה לא רק צדקה עניין פרטי שאתה יוזם, שאתה רוצה לתת, יש ערך גדול בלה, ב, בחסד שהפרט נותן, במובן האנגלי של charity, אבל יש גם מחויבות. של הציבור להכניס את היד שלו בכוח לאנשים שיש להם יותר כסף ולהעביר את זה לאנשים שיש להם פחות כסף. ובכל הקהילות היהודיות, בהיעדר מדינה, והיו התקיימו אוטונומיות קהילתיות בא... לאורך ימי הביניים וראשית העת החדשה, עד שהקהילה הלכה ונחלשה, כל עוד שהקהילה הייתה רצינית ומשמעותית, הקהילה קיימה גורמים משמעותיים, הת... התאגדויות שונות מכסף ציבורי, מכסף שמומן על ידי הקהילה. וזה אומר שאתה לא יכול לומר אינדיבידואליזם מוקצן. כל אחד עושה מה שבראש שלו. זאת אומרת, הקצנה קפיטליסטית, קפיטליזם בוודאי שאפשר לפתח מתוך התפיסה היהודית. אני אישית חושב שלא שייך לקיים תפיסה יהודית שאין בה היבטים קפיטליסטיים. כלומר, של יצירה ושל קניין ושל יכולת של האדם להיות בעל חופש בסיסי לבחור את דרכו בחיים ולפתח את יכולותיו וכישרונותיו. ההלכה מקדישה הרבה לענייני קניין, וזה ספר שלם ברמב"ם, הלכות דיני קניין. השאלה היא עד כמה. עד כמה. זאת אומרת, אינדיבידואליזם כן, אבל לא אינדיבידואליזם מוקצן. תמיד תוך חיבור לסולידריות חברתית, מהבחינה הזאת, לדעתי, מדינת ישראל הלכה למקומות שהם פחות יהודיים היום ממה שמדינת ישראל הייתה בעבר. ובאותה מידה היא הלכה למקומות שבעיניי הם פחות דמוקרטיים ממה שהייתה בעבר, כיוון שדמוקרטיה, ושוב, אפשר לפרש את זה בצורות שונות. האם דמוקרטיה ליברלית אומרת מדינת רווחה? שהחברה באמת רואה את עצמה מחויבת לחלשים, ומקיימת להם בתי ספר ובתי חולים, ושירותים באמת בסיסיים, ו, ושירותים של סעד, ופנסיה, וכל מיני דברים מהסוג הזה, כפי שהתפתח באירופה לאורך, ובארצות הברית במידה חלקית, לאורך מאה השנים האחרונות, על פי התפיסה שבמשך שנים הייתה מקובלת במערב, זה ברור שזה חלק מהדמוקרטיה. היום, מדינות דמוקרטיות נהיו פחות אה, אה, עם סל רווחה בהרבה מקומות, ופיתחו יותר הקצנה כלכלית. על פי הוגים שונים שאני בפירוש שייך אליהם, זה פחות דמוקרטי. כי אתה לא יכול לדבר גבוהה גבוהה על חירויות הפרט כשיש הומלסים ששחוב... שנמצאים ברחובות. כן אפשר לומר שהמדינה יכולה לחייב את האנשים לעבוד, שהמדינה יכולה לחייב את האנשים להתאמץ, שהמדינה יכולה לומר לא צריך לתת לאדם כסף דרך ביטוח לאומי אם הוא אומר, מה אכפה, אני לא רוצה לעבוד ואני מעדיף לעבוד בשחור. זה אחת הבעיות הגדולות של מדינת רווחה, שלא פעם אנשים מרמים, מתחמנים, ואחר כך אומרים, אנחנו עניים ומגיע לנו כסף, ואחרים צריכים לשלם עבורם. אז בהיבטים האלו בעיניי זה לא שום פגיעה בדמוקרטיה ולא שום פגיעה ביהדות, אם מונעים כסף מאנשים שמעדיפים להיות פרזיטים כשהם בריאים וצעירים וחזקים ויכולים, ומעדיפים לא לעבוד או לרמות ולעבוד בשחור, ולכן הם מופיעים כעניים. אבל, מהצד השני, אם אתה מקצין פערים כלכליים, ואתה מפריט שירותים חברתיים, ואתה לא נותן לאזרח תחושה שיש זכויות שמגיעות לו כאזרח, כחלק מהדמוקרטיה, זו בעיה דמוקרטית, ובעיניי גם, בפירוש, גם בעיה יהודית. זה פן אחד של אינדיבידואליזם מוקצן. פן שני, שהוא בעייתי, זה הנושא של שוויון אזרחי. וכאן השאלה הגדולה היא האם היהדות באמת יכולה להיות דמוקרטית. כיוון שביהדות יש הבדלים. לא רק שיש הבדלים בין כהן, לוי וישראל. אלא יש הבדלים בין יהודים ולא יהודים, ואלה הבדלים משמעותיים. ויש הבדלים בין גברים ונשים, ואלו הבדלים משמעותיים לטובת הגברים. עכשיו, ככל שחברות דמוקרטיות נהיו יותר דמוקרטיות, כך הם טענו, לפחות ברמה הדקלרטיבית, גם אם בפועל זה לא בא לידי ביטוי במציאות בדיוק, כך הם טענו, שהמדינה צריכה להתייחס לאזרחים שלה בצורה שווה. גברים, נשים, שחורים, לבנים. נוצרים, מוסלמים, יהודים, מי שהכי הרוויח מזה לאורך השנים היו יהודים, המדינה צריכה להתייחס לאזרחים שלה בצורה שווה. אם מדינה דמוקרטית עושה אפליה משמעותית בין אזרחים לאזרחים, זו בעיה דמוקרטית. מבחינה זאת בוודאי במדינת ישראל היו בעיות דמוקרטיות שהן ממוקדות במצבם של ערביי ישראל, שערביי ישראל לא קיבלו באמת שוויון אזרחי בכל מובן. מהבחינה, בתוכן, אני מדבר על אזרחי ישראל, ערביי ישראל שהם חיים במסגרו בחיפה, ביפו, אני לא דיברתי, לא על אותם ערבים שחיים מעבר לקו הירוק. היעדר שוויון אזרחי לערביי ישראל בעיניי הוא גם בעיה דמוקרטית, אבל הוא גם בעיה יהודית. וזה שוב שאלה איך אתה לא רק תופס את הדמוקרטיה, אלא איך אתה תופס את היהדות. יש אנשים שעבורם היהדות זה קודם כל ארץ ישראל השלמה. יש אנשים שעבורם היהדות זה קודם כל לשבת וללמוד תורה בכל יש אנשים שעבורם יהדות, ואני שייך לאנשים האלה, זה איך היהדות נראית בפרהסיה של החיים הציבוריים. איך נראית המד... המדינה היהודית, איך נראית החברה היהודית, בשאלות מוסריות, בשאלות חברתיות, בשאלות ציבוריות. אם אני מסתכל על עשרת הדיברות, לא כתוב שם ארץ ישראל השנמה, וגם לא כתוב שם כשרות. אבל כתוב גם שם שאלות מוסריות. אם אני מסתכל על מוסר הנביאים, שוב, לא כתוב שם ענייני כשרות, אלא כתוב שם את העניינים של מוסר היהדות. אם אני מסתכל על בית שני, חכמי ישראל שנלחמו כנגד ינאי, ינאי הקים ארץ ישראל גדולה שתאמה, חכמים לא אהבו את זה. התנגדו לזה. בגלל שהם הרגישו שזה פוגע בזהות היהודית של המדינה, זה מכניס יסודות יווניים, יוצר ערים מעורבות, יוצר בעיות, אנחנו לא אין לנו בעיה עם מדינה יותר מצומצמת, אבל יותר יהודית, ושוב, על מה הם נלחמו? על שאלות מוסריות. זאת אומרת, בסופו של דבר, השאלה היא במה מתמצאת היהדות. על פי הבנתי, מצב שבו מדינת ישראל מפלה קבוצת אוכלוסייה ערבית בישראל, לא רק שהיא מזיקה לישראל כי אנחנו מחזקים את הכוח של הגורמים הפונדמנטליסטיים בקרב המגזר הערבי, זה לא רק לא חכם, ולימים תהיה אינתיפאדה ערבית-ישראלית, אני מניח, זה לא רק לא חכם, לדעתי זה גם לא נכון. זאת אומרת, אם ישראל הייתה מחזקת את השוויון האזרחי בקרב ערביי ישראל, בעיניי הייתה פועלת בצורה יהודית, כי התורה אומרת 36 פעם, יותר מכל דבר אחר, שצריך להתייחס בשוויון ליהודי ולגר. והגר הברור בפשט הכתובים, זה לא אדם שהתגייר, זה אדם שהוא זר. הזר שנמצא אצלך. אז עכשיו זה לא רק ערבים, זה לגבי פועלים זר, אנשים שהגיעו מהגרי עבודה, נגיד אם יש להם ילדים בארץ וכדומה, דברים מסוג כזה. גם כן גר. אנשים שהם לא יהודים לכל דבר ועניין. עכשיו, זה מופיע בתורה עשרות פעמים. בדיונים ציבוריים אנחנו כמובן לא רואים את זה. אנחנו לא נראה שום הפגנה ביחס, נגיד, על יחס לא הוגן כלפי מהגרי עבודה שמחזיקים אותם בכל מיני ביתנים קשים ביותר, או כל מיני נשים שמביאים אותם בכפייה לעבוד בזנות, כנושא יהודי. מי חושב שבכלל זה נושא יהודי? מה לזה כנושא יהודי? זהו, שבארץ התעסקו בזה. זהבה גלאון עסקה בזה הרבה מאוד שנים. מה לרבנים ושאלות מהסוג הזה? מה לזה וליהדות? אני טוען, אם זה לא יהדות, אני לא יודע מה זה יהדות. זה הרבה יותר משמעותי מאשר כשרות, בעיניי. טוב, להרצות ככה. הרבה יותר משמעותי מאשר כשרות. ההיבט הזה, ככל... ככל אנחנו נצמצם נראה לי את ההרצאה. ככל... מה זה? כן. ככל... אולי? בוא ננסה. מה זה? זה דבר שקורה בתוך חדר ולא להיות מושפע מהבחוץ. אה, כן. אין יהדות שלא מושפעת מבחוץ, אין דבר כזה. ואין נצרות שלא מושפעת. אין בני אדם שחיים בעולם שהם לא מושפעים בחוץ, זה מיתוסים. אז כך שבעיניי, אם ישראל הייתה רוצה להיות יהודית, היא הייתה משנה לחלוטין את כל היחס שלה כלפי ערביי ישראל. זה גם נכון, היינו מצמצמים קונפליקט. אנחנו יודעים דרך אגב שהשיטה הכי, מר... הכי בולטת, מי שדואג נגיד לרוב יהודי מבחינה דמוגרפית, השיטה הכי טובה לצמצם אה, אה, את הסכנה, מה שהיהודים חוששים, מה שנקרא הבעיה הדמוגרפית, שערביי ישראל יגיעו ל-30-35% וכדומה, הדרך הכי טובה זה לחזק את המצב הכלכלי שלהם. מחזק את המצב הכלכלי תעסוקתי שלהם, את, המכ... את היכולת שלהם להשתלב בעבודה, מוציא נשים ללימודים, נשים ערביות, מוציא נשים לעבודה, הן מול... מולידות פחות ילדים. כך שהבעיה, זה גם, אני אומר, מי שחושש זה פתרון לבעיה הזאת, זה מצמצם את הבעיה הדמוגרפית. לעומת זאת, אני לא מתמקד רק בפן הזה, אני מתמקד מה מדינת ישראל רוצה לייצר, מה מדינת ישראל רוצה לומר. מה זה? האמת היא שבמחקרים שלנו יוצא שכשאתה משלב חרדים במעגל העבודה, יש שינוי יותר קטן מאשר בקרב המגזר הערבי. וזה בא לידי ביטוי בכמה וכמה היבטים. תיקח למשל, זה לא רק, זה גם נאמר אה, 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 שינויים בביטוח לאומי, כל מיני היבטים מהסוג הזה. נגיד, כשביבי נתניהו אה, קיצץ בזמנו בביטוח הלאומי בצורה משמעותית, ראו שינוי משמעותי של ירידה בקרב המגזר הערבי, לא ראו שינוי של ילודה בקרב המגזר החרדי. זה לא התבטא בשינוי בילודה בקרב המגזר החרדי. עכשיו, יש משהו בקטע הזה, כשנשים נגיד, זה נכון שיכול להיות שגם במגזר החרדי, אם יותר ויותר נשים תגענה למקומות יותר מרכזיות, ולא רק תעבוד בשנים מסוימות שהבעלים לומדים בכולל, אבל אחר כך כשכבר יש שבעה, שמונה, תשעה ילדים, הם בבית, אלא אם באמת נשים תעבודנה ותרצנה להיות, תגיד, מנכ"ליות חרדיות או דברים מסוג כזה, אז יתאח... יש בודדות. אז אז יש, אבל אני אומר, זה נכון שיש עם 12 ילדים, אבל באופן כללי זה יכול לצמצם במידה מסוימת שהוא ילודה. אבל, אני, אבל עוד פעם, אני אומר, זה מעבר לפן הזה, קודם כל זה יוריד שהוא ילודה, אבל אני אומר, כי גם הציבור נהיה יותר חילוני, הציבור הערבי נהיה יותר חילוני, כל כלשהו נהיה יותר משכיל, יותר יוצא החוצה, יותר... כמה, שת, כמה שאנשים במעמד סוציו-אקונומי נמוך יותר, ככה הם הרבה יותר אה, חסידים של האחים המוסלמים למיניהם. אנחנו מכירים את זה בכל העולם, בכל העולם המוסלמי, זה נכון בכל העולם, זה נכון גם במדינת ישראל. אבל זה בפן הפרקטי, אני לא מדבר על הפן הפרקטי, אני מדבר על הפן של מדינת ישראל שרוצה להיות גם יהודית וגם דמוקרטית. ומה שאני מציע כאן זה שמדינת ישראל צריכה להיות הרבה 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 יותר יהודית והרבה הרבה הרבה יותר דמוקרטית בעת ובעונה אחת. בניגוד למה שאומרים בדרך כלל, אתה צריך לבחור. כמה שיותר יהדות, זה פחות דמוקרטיה, וכמה שיותר דמוקרטיה, זה פחות יהדות. אז אני טוען שזה תלוי בשאלה עם מהי יהדות ומהי הדמוקרטיה. היה אם היהדות זה ארץ ישראל השלמה, אז אני אומר את זה בצורה ברורה. ישראל אינה יכולה להיות יהודית ודמוקרטית, על פי התפיסות הדמוקרטיות המקובלות היום. היא הייתה יכולה להיות לפי התפיסות הדמוקרטיות שהיו מקובלות בעבר, אבל על פי התפיסות הדמוקרטיות הן קיימות היום, The out, זה לא, יכול, זה לא יכול להיות מבחינת הנורמות הדמוקרטיות המקובלות. ושוב, אני לא אומר האם הנורמות עצמן הן בהכרח נכונות, אם כי אני מעדיף את הנורמות הדמוקרטיות על נורמות דיקטטוריות, אבל, אבל פשוט זה לא יכול לעבוד, יש פה סתירה מובנית. בחוגי ישיבת מרכז הרב פיתחו במשך שנים מה שאני קורא בשם תפיסת הדמוקרטיה היהודית. כלומר, יש שתי אופציות, להפוך את היהדות ליותר דמוקרטית, או ליצור דמוקרטיה שהיא יהודית. דמוקרטיה יהודית זה אומר זן שונה ונפרד מכל התפיסות הדמוקרטיות הרגילות, שאופייני רק למדינת היהודים. למשל, שהחלטות מקבלים, אמרו רבני מרכז הרב, החלטות ציבוריות משמעותיות שקובעות את גורל המדינה רק ברוב יהודי. לא בקולות ערבים. ואני מניח שלעמדה שכזאת יש עשרות אחוזי תומכים, אולי גם רוב, בקרב הציבור היהודי. אבל... זה לא, כן, בסדר, אבל זה היום לא נתפס כדמוקרטיה, אתונה היא לא האידיאל הדמוקרטי היום. עכשיו, מבחינת הנורמות הדמוקרטיות בעולם, זה נון סטארטר, זה לא רמת הגנון של הדמוקרטיה, זה לא לא כיתה ח' או ז', זה לא כיתה לא רמת הגנון. כי הכלל הדמוקרטי הכי אלמנטרי אומר, one man, one vote, אדם אחד, כל אחד. זה הכלל הדמוקרטי. אתה לא תגיד בשום מקום שקבוצה חברתית מסוימת לא יכולה להיות שותפה להצבעות, ואם כן, אז צריך רוב שיעקוף אותה. בדיוק על פי מספר הקבוצה הזאת, זה לא עובד. עכשיו, דמוקרטיה יהודית היא לא דמוקרטיה, היא משהו שרוצה להתנהג כאילו דמוקרטיה, להתלבש כמו דמוקרטיה, אבל הוא לא דמוקרטיה. יהדות דמוקרטית לעומת זאת, זו תפיסה שיש לא מעט רבנים אחרים, אמנם הם מיעוט, אבל יש לא מעט רבנים, שכן רוצים לקרוא את היהדות בצורה דמוקרטית. ועוד פעם, בחלק גדול מהדברים כך קורה. באוניברסיטת בר אילן לומדים גברים ולומדים נשים ביחד. האם זה אנטי-יהודי? שבאוניברסיטת בר-אילן נשים וגברים לומדים ביחד מקצועות שונים, ואפילו מקצועות כמו מקצועות קודש. תחומי יהדות. בוודאי שאפשר לומר שזה אנטי-יהודי. אפשר לומר שזה אנטי-יהודי, אם אתה הולך לפי המסורת היהודית. זה אנטי-יהודי. אלא שבשלב מסוים המסורת היהודית, גם על פי פרשנות הלכתיות, שאלה, שוב, זה לא יהיה מקובל כמובן בעולם החרדי, כי שם לא לומדים נשים וגברים ביחד, אבל על פי פרשנויות מסוימות של המסורת היהודית, האורתודוקסית אפילו, ככל שאתה נהיית יותר דמוקרטי, בגלל החוץ, ככה, החוץ, ככל שנהיית יותר דמוקרטי בגלל החוץ, ככה אתה קורא מחדש את הטקסטים היהודיים, ואתה מוצא מקורות שמהם אפשר להגיע למצב שאישה יכולה אפילו שום השמיים להיות עורכת דין, או שופטת, או רופאה, או כל מיני דברים מוזרים ומעוותים מהסוג הזה, שבעבר בחיים לא התקיימו בעולם, וגם לא אצלנו. וגם לא אצלנו. או אפילו אישה לומדת תורה. ואפילו קודש הקודש עם אישה לומדת גמרא. שזה ממש בעייתי. אז בהיבטים האלו, הדבר המעניין הוא כזה, יש ציבור מסוים בתוך הציבור הציוני דתי, שכשזה מדובר לשאלה של שילוב האישה או יחס אחר כלפי הילד, לעומת העבר של חוסך שבטו שונא בנו, והיום אתה לא תאמר חוסך שבטו שונא בנו, זה לא, זה אאוט, זה לא פוליטיקלי קורקט. ובפועל שינית את היחס כלפי ילד, אתה מתייחס את הילד בצורה הרבה יותר דמוקרטית, לא סמכותנית, אוטוריטרית, הרבי או, או האבא או המורה או וואטאבר, מנחית עליו כל הזמן. אתה, אתה מוכן לנהל דיאלוג עם הילד, זה כן. בהיבטים האלו הדמוקרטיה השפיעה, ואני חושב שיש בזה הרבה ברכה. אני רואה, אני רואה ברכה גדולה בכך שנשים... יכולות להגיע לכל מיני תחומים בחיים, עדיין לא בצורה שוויונית לגמרי, אבל אין ארוך בצורה הרבה יותר שוויונית ממה שהייתה בעבר. אני חושב שהאנושות הפסידה פוטנציאל עצום של בני אדם מוכשרים, וכך שנשים לא קיבלו אפשרות להשתלב. אז זה שהיהדות עצמה משחקת במגרש הזה ברוב אגפיה, למעט אגפים חרדים מסוימים, זה שהיהדות משחקת במגרש הזה, אפילו הרבי מחב"ד פיתח תפיסה שמדברת על שילוב של נשים ופעילות של נשים, ונשים שיכולות לתרום ולהיות דמו זה שהיהדות השתנתה בהיבטים האלה בצורה רבה, השתנתה כי נהייתה יותר דמוקרטית. היא לא דיברה על דמוקרטיה יהודית, אלא היהדות הפכה לדמוקרטית. בעיניי, נושא של שוויון אזרחי לא נופל מזה, בדמותה של מדינת ישראל. אני רוצה שמדינת ישראל תיראה הרבה יותר יהודית מבחינה ציבורית. אני אביא לכם עוד דוגמה לשם סיום. מתי פעם אחרונה נתקלתם בהפגנת המונים, שנוהלה על ידי רבנים, לאור סוגיה דתית מהרמה העליונה? והעובדה שמדינת ישראל ברמת הציבוריות שלה היא מושחתת יותר ויותר. תסתכלו רק כמה מנהיגי ציבור אצלנו יושבים בטיסאווי וכמה עוד ישבו. כמה עוד ישבו. חלקם דתיים בעצמם. כן, חלקם דתיים בעצמם. אמרתי, פקולטה למדעי המדינה, מחלקה למדעי המדינה צריך לפתוח בכלא מעשייהו. אפשר לתת עשרה אנשים בהמשך שייתנו שם שיעורים, כולל אולמרט אני מניח שיגיע לשם, קצב אני מניח יגיע לשם, ואחרים. אפשר לתת שם ממש הרצאות מפה ועד להודעה לא חדשה. יש לכם שר אוצר לשעבר שם, בניזרי שם, עוברים שם בלי עין הרע, מפה ועד להודעה לא חדשה. יש נורמות של שחיתות עמוקות. ומי שנלחם כנגד שחיתות ציבורית לא פעם מוגדר ככנופיית שלטון החוק. אני אחליף את המילה כנופיית שלטון החוק בנב... בנביאי ישראל. אני מסיים עוד חצי דקה, כמו בבית ספר, בנביאי ישראל. נביאי ישראל נלחמו בצורה מאוד חזקה כנגד שחיתות מוסרית ציבורית של אליטות, של מנהיגות. מי שיקרא היום את נביאי ישראל, זה יראה לו מה זה מגוחך. זה סוגיה דתית? שחיתות ציבורית זה סוגיה דתית? בשביל הנביאים המוזרים האלה זו הייתה סוגיה דתית. אבל לא באיך שאנחנו מגדירים את מדינת ישראל היום. זאת צריכה להיות קריאה חדשה בעיניי לגמרי של מהי, ש... מהי יהדות. שלא לדבר על כך שהיא תצמצם פערים בין, יהוד, בין דתיים לבין חילונים, כי פתאום יותר ויותר חילונים ירגישו שאם זאת יהדות, אנחנו גאים להיות יהודים. אם יהדות זה ממסד רבני כופה, מאובן, מנותק ממציאות, מה לנו וליהדות? הרי רוב האנשים החילונים אינם רוצים באמת להיות חילונים, אנחנו יודעים את זה במחקרים. הם רוצים שהילדים שלהם יקבלו חינוך יהודי יותר משמעותי וכולי. כשהם מגדירים את עצמם לא דתיים, זה לא כי הם לא רוצים להתחבר לשורשים דתיים, ברמה כזאת או אחרת, על פי בחירתם. הם פשוט לא אוהבים את מה אז אם מדינת ישראל תשכיל, ואם הרבנים היו משכילים להפוך את הסוגיות הקלאסיות של התורה, ושל הנביאים, ושל הלל הזקן, ושל רבים, ושל תנועת החסידות, היו הופכים את זה לתפיסות יהודיות, היינו גם יותר דמוקרטיים, גם יותר יהודיים, וגם הפערים בין דתיים לבין חילונים היו מצטמצמים, ובין יהודים לערבים היו מצטמצמים בצורה דרסטית. אבל אני לא אופטימי שזה יקרה, כיוון שאין כמעט אנשים שזה נראה להם יהודי, וחשוב ומשמעותי, אז נמשיך ליהנות במקומות שבהם אנחנו נמצאים. להתרא